השאלה למה אמורה להוביל אותך לשאלה מה? השאלה איך זה נוצר אמורה להוביל אותך לשאלה מה זה? כמו שאתה שואל אותי מה זה רצון, ואז אמרו פה תשוקה וכאלה, זה לא באמת עונה, אתה לא יכול להגיד מה זה משהו. אתה יכול להגיד. תקשיב, עוד פעם, אני רוצה להסביר לך. כשאני אומר למישהו, תשאל למה זה ככה, או מה הסיבה שזה ככה, זה לא שפה זה נגמר העניין. העניין הוא שהשאלות האלה יובילו אותו להבין מה זה הדבר הזה, מה זה. ובסוף, בסוף, בסוף הוא יבין שהיש ואין הם אחד. זו שאלה מכווינה. כדי שאתה תוכל לגלות, האם אתה בטוח בוודאות של 100% כי אתה מאמין לי, זאת הבעיה שלך. כי אתה לא בודק. האם אתה בטוח ב-100% שהזמן נוצר מאין זמן? אתה בטוח בזה ב-100%? אתה בטוח בזה? אז יפה, אם אתה לא בטוח בזה, אז איך אתה עובר לשאלה הבאה, איך נוצר האין זמן? הרי אתה עוד לא בטוח שהזמן נוצר מאין זמן. אתה כבר רוצה שאני אקדם איתך קדימה, אל תאמין לי, אל תגיד לי, אבל אתה אמרת. לא, אני לא מאמין לך, אבל אני כן בודק ורואה שכל דבר בחיים עשוי משהו ש... לא, נכון, לא, נכון. למה לא נכון? אז אני אגלה לך, כל הדברים חוץ מהזמן והמקום, הם תמיד קיימים. הם לא עשו עם אין זמן, עבדו עליך, הם תמיד קיימים. אני לא מאמין לך, אני לא... תבדוק, תבדוק, אתה... אני כן בודק, וכן ראיתי שזה ככה, אבל אתה לא באמת יכול להגיד... זה שראית, תלמד, זה שראית שכל הדברים הם ככה, זה שכל הדברים שראית הם ככה, זה לא אומר שכל הדברים הם ככה, נכון? זה שכל דבר בעולם עשוי מדבר אחר, זה לא אומר שכל הדברים, יש להם מבנה בסיסי יותר. אולי לא, אולי הזמן והמקום תמיד קיימים, והם לא נוצרו אף פעם. כשאתה תתעמק כדי לגלות את התשובה לשאלה, יש לנו שתי אפשרויות, או שהזמן תמיד קיים, או שהוא נוצר, נכון? דוגמה. כדי למצוא את התשובה לשאלה הזאת, אתה צריך לשאול מה זה זמן. האם, כדי לגלות אם הזמן תמיד קיים, לא צריך לשאול מה זה זמן. וכשאתה תשאל את זה, אז אתה בעצם תבין שהזמן, הוא כרגע, הוא גם אין זמן. כשאני אומר נוצר, זה רק בשביל שפת הדיבור שלנו. כי אני מדבר איתך בצורה של סיבה ותוצאה. כשאני אומר נוצר, תרכז טוב טוב, כשאני אומר הזמן נוצר, או העולם נברא, או אלוהים עשה, זה רק בשפת הדיבור שלנו של ההפרדה, של הלפני ואחרי. אבל מצד האמת זה לא נוצר, זה לא נברא, זה לא לפני ואחרי, זה אחד כרגע, רק שאני מעביר לך את זה בצורה של לפני ואחרי. אני אומר לך לא נוצר, הזמן לא נוצר. אין זמן בכלל. מה אתה... עזוב את כל זה, מה אתה אומר כאילו... לדעתך הדרך? אמרתי לך, לשאול... אתה צריך להחליט שאתה רוצה להבין את המציאות. אתה אומר, אני רוצה להבין, שחבר שלי צועק עליי, מה זה אומר? פשוט להבין, אני רוצה להבין מה מניע אותו, כרגע מה מניע אותו, לא מה ברא אותו של שום. כרגע, למה כרגע הוא צועק עליי? עכשיו, שזה בעצם יחבר אותנו לשאלת הבחירה. עכשיו חבר שלך צועד עליך. עכשיו יש פה תמונה. למה יש פה תמונה? דוגמה. למה יש פה תמונה? כי יש לא, למה עכשיו יש פה תמונה? יש פה עכשיו תמונה? יש פה תמונה, נכון? אני שואל, למה עכשיו יש פה תמונה? למה עכשיו יש פה תמונה? נו, מה התשובה הפשוטה? כי מישהו תלה אותה. אבל זה לא עונה לשאלה, למה עכשיו יש פה תמונה? יכל לסינית, לא תכלה ליפול. כי עכשיו יש פה תמונה. כי עכשיו יש פה תמונה. אבל מה גורם לה עכשיו להיות פה? אז אני אגיד לך מה המדען יגיד. אתה מרוכז איתנו? אני אגיד לך מה המדען יגיד. המדען יגיד, אתה יודע למה יש פה תמונה? כי מישהו תלה אותה, ועד עכשיו לא היה שום שינוי, ועד עכשיו לא היה שום שינוי בחוקי הפיזיקה שיגרמו לה ליפול. אבל זה לא עונה לשאלה. כי מה גורם לכך? שעכשיו חוקי הפיזיקה יהיו כפי מה שהם כרגע. אם עכשיו חוקי הפיזיקה יהיו אחרים, האם הייתה פה תמונה? יכול להיות שלא. חוקי הפיזיקה לא אחרים? אני שאלתי שאלה, אם עכשיו חוקי הפיזיקה יהיו אחרים, יכול להיות שלא יהיו פה, נכון? אז אני אשאל עוד פעם, למה כרגע יש פה תמונה? כי כרגע חוקי הפיזיקה גורמים להיות פה. אבל למה כרגע חוקי הפיזיקה הם כאלה? אתה לא יכול להגיד כי הם היו ככה קודם. סתם היו ככה קודם. למה עכשיו הם ככה? כי זה חוקי הפיזיקה. אבל למה זה חוקי הפיזיקה? למה כרגע הם ככה? כי כל הזמן זה ככה? למה כל הזמן זה ככה? מי החליט שכל הזמן זה ככה? כי כרגע משהו גורם... אתה שואל גם בלי שאתה עונה? אתה שאלת למה עכשיו חוקי הפיזיקה הם כמו שהם? ואחר כך שאלת למה? מי גרם להם להיות ככה? זאת אומרת, אתה ממשיך לשאול שאלות בלי לענות גם? אני אומר לך, יש תשובה. אני תכף אגיד לך את התשובה.
אני מנסה להבין את התהליך. אני רוצה לחבר. אני מנסה להבין את התהליך שלך, יותר מה שאתה תשובה ספציפית. התהליך הוא, לא, צריך לשאול עד הסוף, עד שהם רוצים תשובה. עוד שאין שאלה, עוד שהם רוצים תשובה. נעשה הפוך. מוצאים תשובה זה לא מספיק טוב עד שאין שאלה. הבן אדם מניח שהקיר הזה לא מדבר עכשיו, כי חוקי הפיזיקה כרגע לא מדבר, שקיר לא ידבר. ואת מדברת כי לך כרגע יש נשמה, והתמונה פה כי כרגע יש פה תמונה, בסדר? אבל מצד האמת, כל המציאות הזאת היא כרגע, היא, מה היא בעצם? היא סידור של אטומים בצורה מסוימת, סידור של אנרגיה בצורה מסוימת, סיור זה... עכשיו, אוקיי, עכשיו, השאלה היא, מה זה בעצם חוקי הפיזיקה? יש חוקי פיזיקה? יש חוקי פיזיקה, שזורקים משהו, זה נופל, נכון? אבל האם באמת החוק עצמו קיים? או שהוא רק מתאר משהו שאנחנו רואים? אנחנו כרגע רואים תהליך, ואנחנו אומרים, זה החוק. כי אם תמיד אנחנו זורקים וזה נופל, אז יש חוק שזה נופל. אבל אם פתאום זה ישתנה, אין חוק, מצד האמת אין חוק. זה מה שקרה את הקוונטים. ביחס לתצפיות שלנו, תמיד יש צורה מסוימת של זה. מה שאני בעצם אומר, שאין שום חוקיות בעולם אמיתית. אין חוק. יש כרגע משהו שגורם לתמונה הזאת להיות פה עכשיו, ולזה לשתוק ולא לשבת, והוא לא להבין אותי, ואת לחשוב שיש לך נשמה. יש משהו שגורם לך לחשוב שלך יש נשמה ולקיר אין. מה הסיבה, דוגמה, שאת... חושבת שונה ממני, נגיד, לגבי הנשמה של הקיר. עכשיו, את יכולה להגיד, כי אני למדתי פה, ואתה למדת שם, אבל זה לא נכון. כי האדם חושב, האדם הוא זקן. הוא חושב שעכשיו זה תוצאה של הרגע הקודם. הוא אומר, ברגע הקודם היה לי רצף אירועים של סיבות כאלה, שהובילו אותי לתוצאה הזאת והזאת. ואליעד היה לו סיבות אחרות שהובילו אותו לתוצאה הזאת, אבל זה לא נכון. כי הסיבה היא לא באמת מחייבת את התוצאה. מצד האמת, מי החליט, גם מי, כאילו, בנאמר, נגיד, נגיד היום הייתה שריפה, למה הייתה שריפה? נגיד מישהו הדליק שם אש. אבל זה לא נכון, באותה מידה, יכל להדליק ולא ידלק. מה, דווקא מוכרח, אז מה אם זה החוקים? אבל יכל להיות גם אחרת. כאילו, מה מכריח את זה להיות דווקא ככה? האש דלקה, כי משהו גרם לה לדלוק, באותו רגע שהיא דלקה, לא כי הדליקו אותה. האנשים שמתים עכשיו, הם עכשיו מתים לא כי הם ישרפו באש קודם. כי עכשיו מישהו רוצה שהם יהיו מתים. זה בכלל לא קשור שהם ישרפו. באותה מידה בדיוק, יכלה להיות חוקיות אחרת כרגע. מה שאני, אני בעצם מפרק את הזמן. אני, את חוויית הזמן אני משנה. אתה, יש לך חוויית אירועים. מישהו צועק עליך, אתה חווה, הוא צעק עליי בגלל ש, ואני לא רוצה בגלל ש, ואני רוצה ככה, וזה. אבל אם היית יודע שכרגע הזמן מתהווה, לא נוצר, לא שהזמן נוצר, שכרגע הזמן נוצר, מה זאת אומרת כרגע? הוא כרגע הוא מתהווה ממשהו אחר, שאני אומר שהזמן מתהווה, או הזמן הוא אחד עם האין, זאת אומרת שכל מה שיש בעולם כרגע מתהווה, זאת אומרת שהמחשבה שלך, הרצון שלך, זה הכל כרגע נוצר בכלל. זה לא קשור למה שהיה, וזה לא קשור למה שיהיה. אם אתה מבין את זה, לא יכול להיות לך רצון על העתיד. מה לי רצון על העתיד? הרי אני לא מחליט, הרי בעוד רגע יכול להיות בכלל עולם אחר. אתה גם לא אומר מה היה, כי זה לא קשור משל למה שקורה עכשיו. עכשיו, זה נכון שבעולם, כן. אפשר לעבור שלב כאילו ולהגיע, אם אתה מבין את זה. מה עושים כדי להבין את זה? מה... מאוד פשוט, אז אני אענה לך. ואם אפשר לעשות את זה, באמת, כאילו, איכשהו להגיע לזה. אני בעדך, תסתכל. התשובה היא שאי אפשר לעבור שלב. אני אסביר לך למה. אי אפשר, אתה רוצה, זה כמו לראות מה יש ב... נגיד, אחרי המאדים. אבל כדי לראות מה יש שם, אתה צריך קודם כל להגיע לשם, אז לראות מה יש שם. כל זמן שאתה לא מבין בשלמות, כפי מה שאתה יכול להבין, את מה שדיברנו עד עכשיו, אתה לא יכול להבין מעבר. אתה יכול, אבל זה לא נתפס כל כך. אתה אמור לנסות, אתה אמור לקחת את כל מה שאתה מבין, עד היום, לרשום אותו על פתק, ולעצור פה, ולנסות לראות האם כל מה שאני מבין עד עכשיו, האם זה נכון או לא נכון. לפני שאתה רץ קדימה לנסות להבין עוד דברים. קודם כל תעצור. אפשר לעשות דוגמה, כל משהו? כן, אז אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונעשה דוגמה.